שיץ קודם, יש לנו 48 פיתולים בכביש, עד למעלה צריך להגיע, התחלנו בפיתול 49 אולי, ולמעלה זה יהיה משהו כמו 25. קיצר, יובל אומר שפה זה לא נחשב פיתול, זה גם לא, וגם זה לא, כי באמת גם אין פה שלט של פיתול, זה גם אם לא חושב שזה פיתול. בוא נראה מתי נגיע לאיזשהו פיתול. הרגע, ברור שאני רציתי, הנה הגענו לפיתול ה-28, אנחנו בגובה 38, 1080, זה היה. טוב שאין פה רוכבי אופניים, כי גם את זה יש, גם יותר מאחד.